קריית רבין מזרח. אפשר לראות ש סיימו כבר את סלילת הכבישים והמדרכות. צנרת, מים, חשמל, ביוב, כל מה שצריך לעשות, שאמרתי קודם, אנחנו באחד הרחובות של השכונה. קריית רבין מערב נקרא לה. זו השכונה הישנה יותר. סביר להניח יהיה מעבר לצומת ולכביש. וכמובן המטוסים. התחלנו מהגבעה שמה. הכל אזור לא רע לגור. אז אנחנו בנקודה הצפונית מערבית של השכונה. גדולה במיוחד, אבל כאן מסתכלים לכיוון דרום לצומת הרחובות עם בגין ברקת, אם אני לא טועה. פה היא כמובן מעבר ישיר לצומת ובנייני חס 300, קריית איילון, שמה והבתים של קריית שרת. וזאת תהיה אחת הכניסות הראשיות. ביי. סבור. בטח יהיו בתים פרטיים מרחי קומה. צריך להגיד, זה באמת דרך ללא מוצא.
אנחנו בנקודה מזרחית, צפונית מזרחית של השכונה. כפי שהיה בצד השני, השביל הזה יביל, יחתוך את השכונה בעצם מצפון לדרום, דרום לצפון, אנחנו רוצים לקרוא לזה. זה קרוב מאוד. ברחוב הזה, זה המשך לקניון חולון ולמדת טקוויר שלא קוראים לזה ולמרכז העיר בעצם. זה קרוב מאוד. אזור לא רע לגור בו. חוץ מהמטוסים. מטוסים שממריאים בדיוק מעל הראש. והאנטנה הגדולה הזאת. Thank you.